מייקרוסופט, גוגל, פייסבוק ואפל כבר התעסקו בזיהוי דיבור. אז מה מיוחד בפרויקט שלנו? הפרויקט שלנו בא כדי לשפר מבחינת אנרגיה וחישובים במעבד. איך? לאינטל יש מאיץ חישובי הארדוור שנקרא GNA שנריץ עליו את המודל CNN שנבנה. זה מתבצע על ידי בחירת דאטה קורפוס, אמון הרשת וקבלת המודל, ביצוע קוונטיזציה למודל זה כדי להמיר למערכת נומרית שמשמשת מאיצים ואז להשוות ביצועים. בפרויקט שלנו אספנו הרבה ידע וניסיון כי הוא היה מלמד ומעשיר, וכמובן היו לנו כמה אתגרים. למשל, במציאת פרי דאטה קורפוס שיהיה מספיק גדול. בנוסף, באימון הרשת התעסקנו עם כלי שמיועד לחוקרים שאינו פשוט ודורש ניסיון עמוק לעומת תקופה קצרה שהוקצתה לנו. יתר על כן, נאלצנו להוריד הרבה תוכניות שמטרתם לתמוך בכלי שלנו. ואחד האתגרים הגדולים היה בכתיבת והרצת סקריפטים שדורשים זיכרון עצום וזמן ארוך, מה שמקשה את הדיבאגינג. עוד אתגר זה איך לבצע עבודה שחורה של קוונטיזציה. בסוף הצלחנו לבנות מודל אקוסטי שממיר אודיו לטקסט ואיך הם משובר מבחינת ביצועים. אז איך אפשר להתקדם מפה? אחת האופציות זה לבנות סקריפט שעושה קוונטיזציה באופן ג'נרי במקום לבנות אחד ספציפי עבור כל רשת כמו שעשינו, כי זה שלב מהותי וחשוב בכל מערכת זיהוי דיבור. למרות זאת, בכלי הספציפי שהשתמשנו בו שנקרא קלדי, אין סקריפט כזה בשונה מכלים אחרים. אופציה שנייה זה לבנות אפליקציה שמשתמשת במודל שלנו, מה שמעלה את הסיכוי שהעבודה שלנו תהיה נפוצה בין האוכלוסייה. Mr. Kilder is the apostle of the middle classes, and we are glad to welcome his gospel. Mr. Quilter is the apostle of the middle classes, and we are glad to welcome his gospel.